עכשיו אנחנו קרובים לגבול בין ישראל לירדן, כי פה יש את המצוף. זה כבר הגבול. צד שני זה ירדן, מדינה אחרת. אם תסתכלו כל השטח של העצים שם, אתם רואים בירוק? לא משמש מלא עצים כזה כמו יער? זה חוף פרטי של המלך שלהם, המלך עבדאללה. אני מבין. כן, בעצם זה כל האזור זה רק של המלך. אחר כך יש את העיר עקבה. יש להם 200 אלף תושבים שגרים בעקבה. ו-30 קילומטר חוף עד לשם, חוף. זה מתחיל לערב הסעודית, סעוד הרביה. 30 קילומטר. אצלנו באילת יש 10.5 קילומטר. אחרי זה סיני, מצרים. אלינו יש רק 55 אלף תושבים באילת. המלונות שלנו פה זה, אם אתם מכירים, זה מלון אירוץ, אחר כך דן ורואל ביץ, המלונות הכי גדולים באילת שיש פה. יש את האונייה הגדולה פה, אתם רואים אותה? כן. היא מחכה להיכנס לנמל שלנו. תראו שלאונייה יש שתי צבעים, שחור וחום. אם אתם רואים אונייה ככה בים עם שתי צבעים, זה אומר שהיא ריקה. ברגע שהיא תהיה מלאה מהמשקל, כל הצבע החום נכנס מתחת למים. רואים רק שחור. הבנת אתה או שאני אסביר לך? קצת, English. You have two colors. Brown and black. Yes. Now it's, if you see a big ship like that, it's empty. See, it's empty. Yeah. If it's full, all the brown go under the water. I didn't hear you. Okay? And now I go to the dolphin. That'd be nice, the kids like that. Thank you. They're okay fast. I think it's when we turn, it gets scary for them.